דיני מלחמה במסורת ישראל, חוק הגיוס, מגיל 20 שנה ומעלה, כל יוצא צבא בישראל התפקדו, ככה מופיע בספר במדבר. בעצם כשעם ישראל יצא ממצרים והיה בדרך לכבוש את ארץ כנען, היא ארץ ישראל, הוא עשה בעצם התפקדות, שרק מגיל 20 שנה לוחמים אתה יכול לצאת בעצם לצבא, אתה יכול להתאמן לפני, אבל להיות לוחם, לצאת למלחמה רק מגיל 20 שנה ומעלה. ועולה פה השאלה בעצם, מה גיל 20 שנה? אנחנו היום כולנו מתגייסים לצבא בגיל 18, עוברים טירונות והכשרה אמנם, וזה לוקח קצת זמן, אבל בגדול אתה מתגייס בגיל 18. ובכלל בעולם העתיק היה מקובל שאנשים מתגייסים מגיל מאוד מאוד צעיר, 15, 16, 17 בצבא הרומי. רק צבא אחד בכל העולם העתיק התגייס כזה מאוחר כמו הצבא הישראלי בגיל 20, וזה הצבא הספרטני, הצבא היווני הכי חזק אז בתקופתו. והסיבה הייתה פשוטה, הם רצו להכשיר את הלוחם לרמה הטובה ביותר, וכשהוא הגיע לרמה הטובה ביותר ובעצם סיים את ההכשרה שלו, זה היה רק בגיל 20. והסיבה היא בעצם דומה גם אצלנו, אבל קצת שונה, ואני אסביר למה. אצלנו אמנם הפיזיות חשובה, באמת מופיעה בהלכה שבאמת חשוב שבגיל 20 שנה הלוחם יגיע לרמה כזאת פיזית שהוא מסוגל באמת להקוד וללחם, ולא צריך לחשוב שהגיל 18 הוא לא היה לו סיים להתפתח. בגיל 20 פיזית הוא מספיק חזק וקשה, אבל יש סיבה יותר גבוהה, וזו הסיבה העיקרית, שבעצם בגיל 20 בשכל ובנפש של הלוחם הוא כבר מגיע לבגרות כזאת שהוא לא מנסה לחכות אחרים, הוא לא עושה, הוא פחות עושה שטויות, לפעמים אנשים עושים שטויות גם בגיל 30, אבל זה לא העניין. העניין הוא שבעצם גם מבחינה פסיכולוגית, כן, שעושים מחקרים, ראו שבגיל 20 יש משהו משתנה באופן כללי, סטטיסטית, אצל אנשים, ומקבלים באמת בגרות. וגם לפי ההלכה, יש לאדם בגיל 20 חובה, הוא מקבל אחריות מלאה בדיני שמיים, אחריות על המעשים שלו. ולמה זה חשוב? כי בסופו של הבן אדם שיוצא למלחמה, ואם הוא שטוטניק או חלילה עושה דברים לא מוסריים, זוועות ודברים כאלו, הוא פוגע בכלל ישראל במלחמה, והמלחמה שלו נהיית מקולקלת, ואין לך סייעת דשמיא במלחמה, אתה לא מקבל עזרה, אתה פוגע גם מוסרית חברתית בכל הצבא. ולכן בגיל 20 שנה ומעלה בלבד לוחמים בעם ישראל, אמרתי, יכול להיות שהם עושים טירונות, הכשרה לפני, אבל ככה מקובל. עכשיו לא לדאוג, כבר בהקמת המדינה היה אחד שקראו, סקינו אותו הציצילי, איזה רב גדול מאוד, שכתב ספר בהלכות מדינה, וקבע שאם המדינה קובעת שבגיל 18 צריך להתגייס, אז מתגייסים בגיל 18, ובאמת יש הכשרה וכל. אבל זה לא אומר שאין יתרון, כן, כי בכל ספרי, לא בכל ספרי התנך, בתנך, אצל דוד המלך וכל אצל שאר המלכים, הגיל היה באמת גיל 20 שנה, וזה ככה גם בהלכה היה, וזה חשוב. אפשר כמובן, היום יש שירות לאומי, שנת שירות, ומכינה וכל מיני דברים שבעצם אתה יכול להעביר שנה נוספת הכנה, ויש כמובן את האימונים, טירונות, אתה פחות או יותר בעזבות גיל 20 אתה מתגייס לצבא, וזה כמובן מומלץ יותר, אבל זה לא חובה, אפשר בגיל 18 גם להתגייס. דבר נוסף ומאוד מעניין, החוק הגיוס הוא מאוד שוויוני. זאת אומרת, זה לא משנה אם אתה עשיר, אם אתה מלך, או כולם יוצאים ובאותו גיל גם, זאת אומרת, וגם אין איזה, אם אתה מנהיג, אתה, כל מנהיגי ישראל, מיהושע בן נון, משה רבנו, דוד, כולם יצאו עם הצבא שלהם ובראש הצבא. כן, כמו שדרך אגב היום מקובל בצהל להבדין מהרבה צבאות העולם, זה לא משהו שהתחיל רק מקום המדינה, זה דבר שהוא בעצם מסורת עתיקה בעם ישראל. ואני חייב לומר עוד משהו, בתורה יש לנו שבט לוי וכהנים שהם גם היו יוצאים לצבא, אבל היה להם תפקיד אחר, הם לא היו נלחמים, הם יותר עסקו, הם היו סוג של רבנות צבאית, נשאו את הארון, תקעו בשופרות, חצוצרות, נשאו נאומים, היו שוטרים, היה להם תפקידים שבעצם בדומה פחות או יותר או לרבנות צבאית, זה היה התפקיד שלהם, אבל גם הם נשאו בעול, בעצם לא היה פטורים. כל אחד היה לו את התפקיד שלו ואת הייחוד שלו, אבל לא היה אנשים מיוחסים שאמרו להם, שמעו, אתם פטורים. להבדיל דרך אגב מהרבה צבאות היום שאין גיוס קולקטיבי ויש כל מיני וכו'. זהו, בכמה דקות על חוק הגיוס במסורת ישראל, שלנו בהצלחה.